עוד פעם מספר אחד, ברגע נתתי לך אותו, מוטי, אתה סוכן שלי. של מי יודעים מה יונה שמנה? מי יונה שמנה? עזוב, יונה, הוא לא שווה את זה. מה זמן לוקח את זה ביטוח רכב? נו, אימא. צפק אותה גבר על יד אימא, אה? תראי, תראי, עושי... מה אתה רוצה מהילד? הוא צמא ליחס, זו לא אשמתו. נו, אז שתנתק ותיכנס לביטוח ישיר בסמארטפון. קליק אחד וגמרנו. רעיון מצוין. גברת, תעשי ביטוח ישיר בסמארטפון. אם לא למענך, למען הילד. לא, לא, יעבירו אותנו לכלום של הבעייתים. יונה, אני מפחד. תפחד בלב. למה לעשות סיפור מביטוח? רוכשים ביטוח מקיף לרכב מהמחשב או מהסלולרי ונהנים מלפחות 20% הנחה. שלח 5 ביטוח ישיר.